שלום וברוכים השבים. אני אביב, אני מורה לאזרחות, ואנחנו נדבר היום על המשך אשכול הרשויות המקומיות. אני מזכיר, האשכולות הם חלק מנושאי הבחינה. אשכול רשויות מקומיות הוא אחד מבין חמישה אשכולות, ולמרות שאתם צריכים לדעת לפחות אשכול אחד, אני ממליץ לכם ללמוד לפחות שניים או שלושה אשכולות, כדי שתהיה לכם בחירה בפרק האשכולות בבחינה. אז קודם כל בואו נזכר מה היה בשיעור הקודם, נבין על מה נדבר היום ונצא לדרך. בשיעור הקודם דיברנו על מהו השלטון המקומי, על עירייה, מועצה מקומית ומועצה אזורית. דיברנו על התפקידים ועל הסמכויות של השלטון המקומי בישראל ועל המבנה שלהן, ראש הרשות, מועצת הרשות וכו'. היום אנחנו נדבר בעיקר על היחסים בין השלטון המקומי לשלטון המרכזי, וגם נתרגל את זה כמו שזה אמור להיראות בבחינת הבגרות. בשיעור הבא אנחנו נעסוק בדמוקרטיה המקומית, כלומר בבחירת ראש הרשות, מועצת הרשות ומעורבות אזרחית ועוד. אז בואו נצא לדרך. בואו נדבר על השלטון המקומי מול השלטון המרכזי, ובעיקר ננסה להבין האם השלטון המקומי הוא גוף עצמאי או שהוא בעצם שליח של השלטון המרכזי. אז יש שתי גישות. גישה אחת אומרת שהשלטון המקומי, הוא גוף שלטוני עצמאי והוא צריך להיות גוף שלטוני עצמאי. למה? קודם כל, השלטון המקומי הוא זה שמכיר את הצרכים של הקהילה. זוכרים? דיברנו על זה בשיעור הקודם. הוא יודע איפה צריכים להקים כיתת מחשבים חדשה, איפה לבנות גן ילדים חדש, איפה לבנות את מועדון הקשישים ואיזה שירותי דת צריך לתת בתוך היישוב. השלטון המרכזי לא יודע את זה. הדבר השני, לשלטון המקומי יש מחויבות כלפי הבוחרים. הבוחרים הם אלו שמצביעים עבור ראש הרשות, מועצת הרשות, ולכן הם צריכים לספק את צורכיהם ברמה המקומית. הם מחויבים להם והם נמדדים לפי זה, מכיוון שהם כנראה רוצים להיבחר שוב. הדבר השני, השלטון המקומי במידה מסוימת מגביל את העוצמה של השלטון המרכזי. מדוע? אתם זוכרים שבעיקרון הגבלת השלטון, אנחנו מדברים על זה שחשוב שהשלטון יהיה מוגבל ואחראי. ואחת הדרכים היא לפצל את העוצמה שלו, לחלק אותה להרבה מוקדים. ברגע שחלק מהכוח, מהעוצמה השלטונית, נמצאת ברשויות המקומיות, זה כוח שלא נמצא בשלטון המרכזי. וזה עוזר להגביל את העוצמה שלו ולא להפוך אותו לכל יכול. אבל יש כאלו שחושבים שעדיף שהשלטון המקומי דווקא יהיה זרוע ביצועית, זרוע קדמית של השלטון המרכזי. ולמה? כי השלטון המרכזי יותר יעיל. קודם כל, הוא ערוך לזה, הוא מסודר, הוא הרבה יותר שיטתי, והשלטון המרכזי מקצועי יותר. הוא הרי מטפל בסוגיות שמגיעות מכל רחבי הארץ, ונמצאים בו המומחים המנוסים והוותיקים והיודעים כל. ולכן, הם כנראה יכולים לתת מענה טוב יותר לבעיות מקצועיות. איפה נמצאת האמת? היא לא נמצאת בשום מקום. יש כאלו שחושבים שהוא צריך להיות יותר עצמאי, יש כאלו שחושבים שהוא צריך לתפקד יותר כזרוע ביצוע, אלו בעיקר שתי גישות, שתי דרכים לתאר את השלטון המקומי שחשוב להכיר. אני רוצה עכשיו שנעיף מבט על שני מקרים, שתי כתבות שמתארות בעצם מתח בין השלטון המקומי לשלטון המרכזי. כל אחת מהכתבות האלו מראה את אחת מהגישות. בואו תראו ביחד איתי. אני מניח ששמעתם, דיברנו על זה גם קצת במפגש הקודם, על המיזם שיש בגוש דן, התחילה אותו עיריית תל אביב, ואחריו הצטרפו רשויות נוספות, ליצור בעצם תחבורה ציבורית בסופי שבוע. כמו שאתם יודעים, בישראל, מאז קום המדינה, ברוב הרשויות המקומיות אין תחבורה ציבורית בשבת. יש שקושרים את זה לענייני הסטטוס קוו, אחרים לא, אבל בכל מקרה אין. יש בערים מאוד מסוימות, אבל לא בגוש דן. מכיוון שהשלטון המקומי בגוש דן זיהה צורך אצל התושבים שלו, והוא מחויב להם, הוא החליט שהוא יוצר מערך תחבורה ציבורית. הוא רצה לעשות את זה בתאום עם השלטון המרכזי, אבל השלטון המרכזי התנגד. השלטון המרכזי חושב שצריך לשמור על צביון יהודי במרחב הציבורי, ובכלל זה לא להפעיל תחבורה ציבורית חדשה בשבתות. ולכן, עיריית תל אביב והרשויות הסמוכות לה, יצרו מערך משלהן אוטובוסים ומיניבוסים שנוסעים בשבת,
ומספקים את צורכי הציבור. כדי שזה לא יהיה מנוגד לחוק, והם לא יצטרכו כמובן להתמודד עם השלכות חוקיות, מה שהם עשו, זה שהם עשו את המיזם הזה חינם. כך הם לא צריכים לבקש רישיון של מפעיל תחבורה ציבורית בתשלום. והשירות הזה פועל. כלומר, יש לנו כאן דוגמה לשלטון המקומי כגוף עצמאי, מזהה צרכים, מיישם אותם, נותן מענה לתושבים שלו, וגם מגביל את העוצמה של השלטון המרכזי. אמנם השלטון המרכזי אמר לא תהיה תחבורה ציבורית, אבל שלטון המקומי מיישם אותה. אבל עכשיו אני רוצה לתת לכם עוד דוגמה מתוך מועצה מקומית בישראל שנקראת תל מונד. בתל מונד השלטון המרכזי, משרד הפנים, מינה ועדה קרואה. אני רוצה להסביר מהי ועדה קרואה. כאשר ראש הרשות או מועצת הרשות לא מצליחים לתפקד, ויש חשש שהרשות לא תוכל לפעול, יכול משרד הפנים להדיח, להזיז הצידה את ראש הרשות, ובעצם גם את מועצת הרשות, ולמנות ועדה קרואה. ועדה קרואה היא גוף שמורכב מאנשים שממונים על ידי משרד הפנים, לא בבחירות, והאנשים האלו מנהלים את כל ענייני העיר, כאילו הם היו ראש המועצה והמועצה. כמובן שהם לא נבחרים על ידי התושבים, ולכן הם לא מחויבים אליהם או מחויבים אליהם פחות, והם גם לא צפויים להיבחר מחדש, אסור להם למעשה אפילו להתמודד. מה שקרה כאן הוא סיפור מעניין עוד יותר. מונתה ועדה קרואה. מי שעמד בראש אותה ועדה קרואה נעצר מסיבות אחרות לחלוטין. ותושבי המועצה ביקשו ממשרד הפנים שיאשר להם לעשות בחירות, כי אם כבר המועצה הקרואה גם לא מתפקדת כמו שצריך, אז שייתן לה אזרחים, לתושבים, לבחור את נציגיהם. אבל משרד הפנים סירב, והוא החליט שהמועצה הקרואה, בהרכב טיפה שונה, תמשיך לנהל את ענייני המועצה. וכאן בעצם אנחנו רואים שהשלטון המרכזי, הממשלה, משרד הפנים, מתייחס לשלטון המקומי בתור זרוע שלו, שהוא זה שקובע כיצד היא תתנהל, גם במחיר של פגיעה בדמוקרטיה המקומית. אז אלו היו שתי דוגמאות לשלטון מקומי מול שלטון מרכזי. אבל זה לא תמיד מול. אפשר להתייחס גם לשלטון המקומי כקרש קפיצה אל השלטון המרכזי. מה זה בעצם אומר? יש פקידים ופוליטיקאים שמגיעים לתפקידים ברמה הארצית אחרי שהם ביצעו אותם ברמה המקומית. הם היו חברי מועצה, הם היו ראשי רשויות, הם היו פקידים מנהלי מחלקות, והם הולכים לרמה הארצית. בפועל, הם מגיעים עם לא מעט יתרונות. קודם כל, הם מגיעים עם ניסיון בשירות הציבורי, וזה לא מבוטל. מכירים ככה את המערכות, יודעים איך עובדים תקציבים, יודעים איך פועל המנגנון של המדינה. הדבר השני, הם התנסו בפוליטיקה. זוכרים? פוליטיקה, במפגש הקודם דיברנו על זה, שהיא גם מאבקי כוח, אבל גם אמנות הפשרה. וצריך לדעת לעשות את שניהם, גם איך להיאבק וגם איך להתפשר. טוב שמישהו מגיע אחרי שהוא קצת התנסה, והוא יודע איך עושים פוליטיקה, מאשר שהפעם הראשונה שהוא עושה פוליטיקה תהיה בכנסת או באחד מהמשרדים הממשלתיים. הדבר השלישי זה שאותו אדם שמגיע מהשלטון המקומי לשלטון המרכזי, מגיע עם ניסיון וקבלות. הוא הרי עמד כבר בפני הציבור שלו, הבטיח לעשות דברים, אולי הצליח לקיים אותם, אולי לא, אבל הוא מגיע כשהציבור יודע לומר האם הוא אדם שיודע להבטיח ולממש, או שלא מצליח לממש את הבטחותיו. כלומר, אנחנו יכולים לשפוט אותו בצורה טובה יותר לאור ההישגים הקודמים שלו. אבל זה קצת הצגה ורודה מדי של המציאות. בואו תחשבו, אילו חסרונות יכולים להיות למעבר מהשלטון המקומי לשלטון המרכזי? אני אתן לכם שתי נקודות רק לחשוב עליהן. בן אדם שהיה הרבה זמן בשלטון המקומי, והייתה לו מחויבות מאוד גדולה כלפי היישוב שלו, ועכשיו עובר לשלטון המרכזי, שאמור להיות מחויב כלפי כלל המדינה, יכול להיות שתהיה לו איזו בעיית זהות מסוימת. הדבר השני, יכול להיות שבן אדם שעבד בשלטון המקומי, התרגל לדפוסי עבודה מסוימים, שאולי מתאימים ליישוב קטן, אבל בעצם הניסיון הזה דווקא יפריע לו כשהוא יבוא לנהל מערכת גדולה או לפעול ברמה הארצית. יש עוד חסרונות, תנסו לחשוב עליהם.
רגע לפני שנצא להפסקה, אני רוצה שנצפה בסרטון קצר, ואני אומר לכם כבר מה המשימה שהייתי רוצה שתעשו בהפסקה. הסרטון הזה הוא סרטון של מרכז השלטון המקומי, סרטון שיווקי מטעמם, שמציג חלק מהפעולות של השלטון המקומי. אני מזכיר, מרכז השלטון המקומי הוא גוף וולונטרי, גוף שראשי הרשויות המקומיות התאגדו ויצרו, כדי שייצג אותם ואת האינטרסים המשותפים שלהם אל מול השלטון המרכזי. אני רוצה שכשאתם צופים בסרטון, תנסו למצוא איך הפעולות השונות שמוצגות בו מבטאות את אותה מערכת יחסים בין השלטון המקומי לבין השלטון המרכזי. בואו נצפה. הממשלה אחראית בפני כולם. העירייה אחראית בפני כל אחד. תאמינו לי שזה יותר קשה להיות אחראי בפני כל אחד, אשר להיות אחראי בפני כל אחד. �257 רשויות מקומיות, 75 ערים, 128 מועצות מקומיות ו-54 מועצות אזוריות. יהודים, ערבים, דרוזים וצ'רקסים, בדואים ונוצרים, חילונים, דתיים, חרדים, במרכז הארץ או בפריפריה. פסיפס אנושי מורכב המאוחד תחת ארגון בעל חזון אחד, להוות גשר בין הממשלה לשלטון המקומי, לטובת כלל האזרחים. השלטון המקומי הוא הזרוע הביצועית האמיתית של ממשלת ישראל. הוא המבצע של כל רפורמה, פרויקט וחוק ונוגע בחיי התושבים. מרכז השלטון המקומי פעל לצמצום מספר התלמידים בכיתות ולהגדלת הכוח המקצועי במוסדות החינוך, להוזלת שירותים והקצאת משאבים במסגרות החינוך במטרה להקל על ההורים. השלטון המקומי בונה מוסדות חינוך ותרבות, מקדם פרויקטים להתחדשות עירונית ותכנון אורבני חדשני ברשויות. שיפרנו את ההון האנושי ברשויות על ידי העלאות שכר והכשרות מקצועיות. פעלנו לקידום מעמד האישה והשוויון המגדרי. תרבות, ספורט, ופנאי, איכות הסביבה, שיפור תשתיות. אנחנו ממשיכים לפעול לשיפור השירותים בכל תחומי החיים. עכשיו אנחנו מסתכלים קדימה. מרכז השלטון המקומי בראשות חיים ביבס, ראש העיר מודיעין מקבים רעות, מחויב לחשיבה חדשנית בשלטון המקומי ובחיי התושבים. פועל לצמצום פערים בחברה הישראלית ולהובלת כלל הרשויות לעצמאות כלכלית. יחד אנחנו מובילים את השלטון המקומי לקדמה ומאמצים את מודל העיר החכמה. עובדים ביחד, בשביל כל תושבי ישראל. אוקיי, אז צפיתם בסרטון, ומה שאני מבקש זה שתנסו לחשוב במהלך ההפסקה גם איך הפעולות השונות שהוצגו בו מבטאות את מערכת היחסים בין השלטון המרכזי לשלטון המקומי, וגם תנסו לחשוב, הסרטון הציג הרבה שיתופי פעולה, אבל תנסו לחשוב גם איפה אפשר לראות שם מתחים בין השלטון המרכזי לשלטון המקומי. נתראה אחרי ההפסקה.
שלום וברוכים השבים. אנחנו באשכול רשויות מקומיות בשיעור השני, ועכשיו נתחיל את הרגל לקראת הבחינה. שאלות בנושא האשכולות בכלל מופיעות בפרק השני בבחינה, והן נחשבות לשאלות ידע מורכבות. מדובר על שאלות 8 עד 12, מתוכן אתם צריכים לבחור שאלה אחת בהתאם לאשכול שלמדתם. אם למדתם רק אשכול אחד, אז תבחרו מהאשכול הזה. אם למדתם כמה אשכולות, תוכלו לבחור מה השאלה עליה אתם מעוניינים להשיב. המבנה הכללי של שאלות הידע המורכבות מורכב משלושה חלקים. אתם בהתחלה נדרשים להציג מושג אחד, להציג הכוונה לתת הגדרה מלאה. אחר כך אתם נדרשים להציג מושג נוסף, כאשר אחד משני המושגים האלו יהיה מהאשכול שלמדתם, ואחד יהיה מתוך כלל החומר באזרחות. החלק הקשה יותר הוא המשימה השלישית. אתם צריכים להסביר קשר מסוים בין שני המושגים. לרוב אומרים לכם מה הקשר, למשל, איך מושג א' מבטא את מושג ב', איך מושג ב' מחזק את מושג א'. אתם צריכים להסביר את הקשר שהוצג לכם בין שני המושגים. מה שנעשה עכשיו, אנחנו נראה דוגמה לשאלה, פתרון, ואז אני אתן לכם גם שאלה לתרגול בעצמכם שתוכלו לעשות בין השיעור הזה לשיעור הבא. בואו נתחיל. הנה דוגמה לשאלה שכמוה ודומותיה גם הופיעו בבחינות הבגרות. הצג שני תפקידים של הרשות המקומית. הצג את תפקיד הממשלה, קביעת מדיניות וביצוע. הסבר כיצד תפקיד הממשלה, קביעת מדיניות וביצוע, בא לידי ביטוי באחד מתפקידיה או באחת מסמכויותיה של הרשות המקומית. אז בואו נראה איך אנחנו פותרים את זה. שלב הראשון, אנחנו צריכים להציג את המושג. שימו לב, אני רוצה להציג את התפקיד של הרשות המקומית, הספקת שירותי חינוך. זוכרים? דיברנו על זה. הרשות המקומית גם מתחזקת את המוסדות עצמם, ולעיתים גם מעסיקה את המורים והתלמידים. אז הנה הגדרה. משרד החינוך מקצה לרשויות המקומיות תקציבים להקמת מערכת חינוך מקומית בהתאם לתכנים ולנהלים שהוא קובע. הרשות המקומית אחראית על הפעלת המערכת, על החזקת מוסדות החינוך, על חינוך טרום חובה, על יסודיים ועוד. הרשות המקומית יכולה גם להשפיע לפעמים על חלק מתכני החינוך ולהוסיף משאבים לטיפוח, הכוונה או לשעות לימוד נוספות, או לתגבור לאוכלוסיות מסוימות וכו'. זה היה תפקיד אחד. תפקיד שני, הספקת שירותי רווחה, גם עליו דיברנו. הרשות המקומית מפעילה שירותי רווחה שונים, דוגמת טיפול במשפחות במצוקה, טיפול בילדים ונוער המצויים במצוקה, טיפול בקשישים, תחנות לבריאות הנפש ועוד. אבל שימו לב, זאת בהתאם למדיניות שנקבעת על ידי משרדי הממשלה ובאמצעות תקציב שמגיע ממשרדי הממשלה. הצגתי את המושג הראשון, שני תפקידים של הרשות המקומית. עכשיו, שלב ב', אני צריך להציג את המושג השני, תפקיד הממשלה, קביעת מדיניות וביצוע. אז אנחנו יודעים מתוך כלל החומר, לא מהאשכול, שאחד התפקידים של הממשלה, בנוסף לתפקידים אחרים, זה לקבל החלטות, ולממש אותן. אז תראו, אחד מתפקידיה של הממשלה הוא לקבל החלטות ולהתוות קווי פעולה בתחומים השונים הנמצאים באחריות משרדי הממשלה, וכן להוציא את המדיניות אל הפועל ולדאוג למימושה בשטח. כלומר, לקבל החלטות זה קביעת מדיניות וזה ביצועה. זה היה השלב השני, המושג השני. השלב השלישי הוא החלק היותר מאתגר. צריך להסביר איך תפקיד הממשלה, קביעת מדיניות וביצועה, בא לידי ביטוי בתפקידה של הרשות המקומית כמספקת שירותי חינוך. אם כך, משרד החינוך, שהוא חלק מן השלטון המרכזי, הממשלה, קובע את תכני הלימוד ואת דרכי הפעולה, ואז הוא מעביר לרשויות המקומיות תקציב על מנת שהן יפעילו את מערכת החינוך. הוא מפקח עליהן בתחום הזה. כלומר, שימו לב, משרד החינוך קובע מדיניות, שזה התכני הלימוד ודרכי הפעולה, והוא מפקח על הביצוע. אבל הביצוע מתבצע על ידי הרשות המקומית,
וזה בעצם הקשר שלנו בין שני החלקים. אז זו הייתה דוגמה לשאלה בנוסח בגרות. בואו נראה שאלה נוספת. הצג שתי סמכויות של השלטון המקומי. אני רוצה להזכיר לכם מה ההבדל בין תפקיד לבין סמכות. תפקיד הוא משהו שקבוע בחוק שהרשות המקומית חייבת לעשות. סמכות הוא משהו שהיא יכולה לעשות. היא גם תעשה אותו, אבל זה לא קובע בדיוק מה היא צריכה לעשות. למשל, אמרנו שיש סמכות לחוקק חוקי עזר עירוניים. זה אומר שהיא יכולה לחוקק, אף אחד לא מכריח אותה לחוקק. יש לה סמכות, למשל, בתכנון ובנייה. יש לה סמכות בתחום רישוי עסקים וכו'. הדבר השני, הצגת עיקרון שלטון החוק. אני מזכיר, עיקרון שלטון החוק הוא עיקרון כללי. למדנו אותו בתוכנית כולה, לא באשכול. עיקרון שלטון החוק אומר שהחוק עליון, כולם כפופים לחוק, גם האזרחים וגם הרשויות, וכולם שווים בפני החוק. יתרה מזאת, שלטון החוק אומר שלרשות, למדינה, מותר לפעול רק לפי מה שכתוב בחוק. לעומת זאת, לאזרח מותר לעשות כל דבר חוץ ממה שהחוק אוסר עליו או מסדיר את ההתנהגות שלו לפיו. ומה בעצם שואלים? אחרי שהצגתי שתי סמכויות והצגתי את עיקרון שלטון החוק, שואלים אותי איך עיקרון שלטון החוק בא לידי ביטוי באחת מן הסמכויות של השלטון המקומי. השאלה הזאת תהיה שאלה לתרגול עצמי, אבל אני רוצה שנראה רגע את האפשרויות שלנו לענות. כשאנחנו מדברים על סמכויות של השלטון המקומי, דיברנו על זה שיש בעצם חמש סמכויות עיקריות. הסמכות הראשונה היא הסמכות לחוקק חוקי עזר עירוניים, סמכות שפיטה, סמכות רישוי עסקים, סמכות תכנון ובנייה, וסמכות להטיל מיסים מסוימים. עיקרון שלטון החוק, הגדרנו קודם. מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה לבחור את אחת הסמכויות ולראות איך היא מממשת, מבטאת, או איך שלטון החוק מתממש בתוכה. אני אתן את זה בעל פה בדוגמה אחת, ואחר כך אני מזמין אתכם לכתוב לעצמכם תשובה מפורטת. אם כך, אני רוצה שנעסוק בדוגמה, בסמכות של חקיקת חוקי עזר עירוניים. אני אזכיר, חוק עזר עירוני הוא כלל שתקף רק לתחומי היישוב, והתושבים באותו יישוב חייבים לציית לו. חוק, אותו חוק עזר עירוני חייב לקבל את אישור שר הפנים, משרד הפנים, ולעיתים ועדות בכנסת, ואסור לו לסתור את החקיקה הראשית של הכנסת, כמובן. עכשיו, גדרנו חוק עזר עירוני. שאלה היא, איך הוא קשור לעיקרון שלטון החוק? אפשר להסתכל על זה משתי נקודות. עיקרון שלטון החוק, שאמרנו שקובע שהחוק עליון וכולם כפופים לו, אומר שגם הרשות המקומית כפופה לו, ולכן כאשר הרשות המקומית מחוקקת חוק עזר עירוני, היא כפופה לחוק שמסדיר את זה, והיא כפופה לפיקוח של משרד הפנים ושל הכנסת, ולאמירה הכללית שאסור לחוק עזר עירוני לסתור חוקים של הכנסת. אז זו דוגמה אחת לאיך עיקרון שלטון החוק שקובע שכולם כפופים לחוק, מתבטא בסמכות לקבוע חוקי עזר עירוניים. אבל אפשר להסתכל על זה מנקודת מבט נוספת. אמרנו שעיקרון שלטון החוק קובע שהחוק עליון ושכולם כפופים לו, גם השלטון וגם התושבים. כאשר הרשות המקומית, סליחה, מחוקקת חוק עזר עירוני, הוא חל על התושבים בתחומה. ולכן חוק העזר העירוני מבטא את עיקרון שלטון החוק ברמה המוניציפלית, ברמה המקומית. כלומר, זהו כלל שנקבע לגבי תושבי הרשות, ובגלל עיקרון שלטון החוק הם מחויבים לציית לו, ואם הם לא יצייתו לו, אז כמובן שהם יישאו בעונשים שקבועים בחוק, לרוב כנסות כאלו ואחרים. אם כך, אלו הם אלו הן דוגמאות לשאלות שיכולות להופיע בבחינת הבגרות. אני מזמין אתכם לכתוב לעצמכם תשובה מלאה לשאלה הזאת, שלא לגבי חוקי עזר עירוניים, אלא לבחור סמכות אחרת. סיכום ביניים. מה למדנו עד עכשיו?
אז התחלנו עם השאלה הגדולה מהו השלטון המקומי בישראל, ודיברנו על זה שכל אחד מכם ומאיתנו גר או בעירייה, או ברשות מקומית, או במועצה מקומית, או במועצה אזורית. דיברנו על התפקידים ועל הסמכויות של השלטון המקומי, ועל מבנה הרשויות המקומיות. זה היה בשיעור הקודם. בשיעור היום עסקנו ביחסים בין השלטון המרכזי לשלטון המקומי. דיברנו על שני המודלים. האם השלטון המרכזי מפעיל את השלטון המקומי, האם השלטון המקומי הוא הזרוע שלו, או שהשלטון המקומי הוא עצמאי ואפילו מגביל את השלטון המרכזי. ודיברנו על השלטון המקומי כקרש קפיצה אל השלטון המרכזי. ראינו גם קצת דוגמאות לחיכוכים בין השלטון המרכזי לשלטון המקומי. אחר כך תרגלנו שאלות בנוסח בחינת הבגרות. בשיעור הבא נדבר על הדמוקרטיה המקומית, איך בוחרים, מי נבחר וכולי, וגם שם נתרגל שאלות בנוסח בחינת הבגרות. להתראות.